רדיו חיפה 107.5, יום שישי בשבוע, והבוקר בשעה השנייה של המומחים נמצא איתנו באולפן דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז הרפואי כרמל, אשר שוחח ויענה על שאלות המאזינים בנושא אבחון ושיטות הטיפול החדשניות בסרטן, מערכת הדם והלימפה, שבתקווה שבקרוב נמצא תרופה. דוקטור פרייס, הלוואי. זה, רואים את זה? זה קרוב? בשנים האחרונות בהחלט חלה התקדמות אדירה בתחום של טיפול בסרטן של מערכת הדם והלימפה. במיילומה נכנסו טיפולים חדשים, שיטות מתקדמות, ובעיקר ההבנה שהמערכת החיסונית שלנו היא כנראה הטיפול היעיל ביותר, לפחות לחלק מהגידולים האלה. הלוואי, הלוואי. אז מאזינים, לכם אנחנו רוצים לפתוח את קו הטלפון, יש לכם הזדמנות. דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז הרפואי כרמל, נמצא איתי כאן באולפן לכל שאלה שלכם, אם אתם רוצים לשאול אותו. הטלפון שלנו כאן באולפן הוא 8-1-2-3-4-5-6, מאוד פשוט, 8-1-2-3-4-5-6, לכל שאלה שלכם. אני רוצה להתחיל ועסוק איתך בעצם בכל המכון הזה שאתה מנהל בכרמל. במה בעצם עוסק רופא המטולוג? אז רופא המטולוג מתעסק בכל מה שקשור למחלות של הדם עצמו, לא כלי הדם אלא הדם עצמו. הדם אמנם נראה כמו נוזל אדום שזורם בתוך ה... כלי דם. כשקראתי את השאלות לפני השידור אמרתי, טוב, אז הדם שלי לא כזה פשוט כמו שזה נראה. נכון. והדם יש בתוכו הרבה מאוד תאים, חלקם אחראים להוביל למשל חמצן לרקמות, זה כדורי הדם האדומות, חלקם עסוקים במלחמה כנגד זיהומים, בין אם זה חיידקים, ויראלים, זה כדוריות הדם הלבנות, וחלקם עסוקים בלמנוע דימומים, הטרומבוציטים או התסיות, הם נמצאות בזרם הדם, והמטרה שלהם למנוע, אם יש לנו איזשהו פצע או חתך, לגרום לקרישה ובעצם להפסיק את הדימום. והמטולוג מתעסק בכל אחד מהמרכיבים האלה, בין אם זה בקרישת הדם, בין אם זה במערכת של התאים הלבנים, או בין אם זה במערכת של תאי הדם האדומים. באיזה סוגים של מחלות דם קיימות שאנחנו בעצם... תראה, המחלות הן מתחילות ממחלות שכיחות, למשל אנמיה. אנמיה זה חסר דם, חסר בכדורי הדם האדומות. נכון. והרבה פעמים אנשים מופנים אל המטולוג כדי לברר למה חסר להם דם. אם זה ברזל, ויטמינים, נכון, דברים מסוג בזה. נכון, ברוב המקרים זה חסר של תזונתי, בין אם זה חסר של ברזל. אצל נשים צעירות בזמן המחסור החודשי, בזמן שיש להם מחסור חודשי, אם זה חסר בויטמינים, או אם יש מצבים אחרים שהם גורמים לחסר בדם, במוגלובין, כתוצאה ממחלות אחרות. זה דבר אחד. לפעמים נוצרות בעיות ביצור של תאי הדם. תאי הדם נוצרים במח העצם. מח העצם זה למעשה מפעל שעובד לאורך כל החיים שלנו בצורה מאוד מאוד מדויקת. הוא מייצר כדוריות דם אדומות בדיוק כמו שאנחנו צריכים, או כדוריות דם לבנות, או את התסיות. ובאיזשהו שלב לפעמים קורה שיש בעיה במפעל הזה. כמו כל פס ייצור, לפעמים קורות בו תקלות, יש בו בעיות. והתפקיד של ההמטולוג הוא לנסות להבין מה הבעיה שקרתה, האם אפשר לפתור אותה, לא כל בעיה אפשר לפתור, אפשר לפעמים לחיות עם בעיות, או, ואם יש בעיה שאפשר לפתור אותה, לתת את הטיפול הנכון. אז אני אשאל אותך רגע לפני שמתחילה הבעיה, שזה דרך מסוימת שאפשר למנוע את הבעיה במקרים כאלה, כמו תזונה נכונה, או חיים ספורטיבי, או כל דבר כזה או אחר? נכון, אז יש מצבים, למשל, אנמיה, שזה מצב של חסר דם, כתוצאה מחסר ברזל, אז כשמאבחנים את זה, אז אנחנו בהחלט ממליצים לאנשים שמסוגלים לאכול, למשל בשר, לאכול יותר בשר, כי בשר עשיר בברזל, אבל יש גם מאכלים אחרים שהם עשירים בברזל, ואנחנו ממליצים על תזונה נכונה. ברזל נספג דרך המעי, והספיגה שלו דרך המעי היא תלויה בהרבה גורמים תזונתיים אחרים. למשל, אנשים שלוקחים ברזל עם מוצרי חלב, הספיגה היא לא כל כך טובה. אנשים שלוקחים ברזל עם ויטמין C, עם קוסמיץ תפוזים, הספיגה היא הרבה יותר טובה, ולכן אנחנו ממליצים לאנשים, קח את הברזל ביחד עם קוסמיץ תפוזים. אז אנחנו בהחלט יכולים להמליץ לאנשים איך לשנות את התזונה שלהם כדי להימנע ממצבים של אנמיה. המון אנשים מתבלבלים, ואולי הגיע הזמן שנשים לזה סדר, מה ההבדל בין לוקמיה ללימפומה, כי באמת זה לא ברור אפילו לי עד היום. אז שני המונחים האלה מתייחסים לסוגים שונים של סרטן של מערכת הדם.
לוקמיה זה בעצם כשהתאים של המערכת של הסרטן נמצאים בתוך זרם הדם. לימפומה זה כשהתאים הסרטנים נמצאים בתוך בלוטות הלימפה. ולכן ההפרדה היא בעצם לפי המיקום של התאים הסרטניים. לוקמיה יכולה להיות, זה תלוי בסוג של התא שהוא מתחיל לעשות את הבעיות. יש כל מיני, כמו שאמרתי, כמה סוגים של תאים של מה שנקרא של התאי דם הלבנים. ובהתאם לסוג של התאים הלבנים האלה אנחנו קובעים האם זה לוקמיה לימפתית או האם זה לוקמיה מיאלואידית. אני כבר נכנס למילים רפואיות מדי, אבל בעיקרון זה האם המחלה נמצאת בזרם הדם או האם היא נמצאת בבלוטות הלימפה, וזה ההבדל העקרוני בין שניהם. יש דרגות לסוג של התאים, לסוג של הסרטן עצמו במערכת הדם? יש בהחלט דרגות. בעבר, למשל בלימפומות, חילקנו האם המחלה נמצאת באזור מסוים רק של הבלוטות לימפה, או האם המחלה מפושטת בכל הגוף. היום אנחנו מבינים שהמיקום של המחלה הוא חשוב, אבל יש מאפיינים הרבה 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 יותר חשובים. בגלל שאנחנו מבינים הרבה יותר טוב את המנגנונים שגורמים למחלה, אז למשל המאפיינים ברמה של ה-DNA, יש להם משקל הרבה יותר משמעותי מבחינת איך המחלה הזאת תתנהג. זאת אומרת, רקע של מחלות מלפני זה? לא רקע של מחלות, אבל מה קרה, מה התהליך שגרם להיווצרות של הסרטן? Okay. יש לו הרבה יותר משמעות מבחינת הטיפול ומבחינת מה מצפה לאותו בן אדם בעתיד. יש לוקמיה כרונית? ויש לוקמיה חריפה. נכון. לכולנו זה פחות או יותר נשמע אותו דבר. תסביר לנו את ההבדלים בין אוקיי, אז זה, לוקמיה כרונית זה בעצם מחלה שהיא מתפתחת לאורך תקופה לא קצרה, ובעצם בכמה סוגים אפילו של לוקמיה כרונית, אנשים יכולים לחיות עם זה שנים אפילו בלי לקבל טיפול. אנשים פשוט חיים עם המחלה. יש סוגים של לוקמיה כרונית, למשל לוקמיה מיאלואידית כרונית, שצריך לתת טיפול, והטיפול ניתן בכדורים. לוקמיה חריפה זה מחלה שמתקדמת מאוד מהר. קצב החלוקה של התאים הסרטנים הוא מהיר. הוא מהיר ברמה של ימים ושבועות. ולכן הטיפול צריך להיות טיפול מאוד אגרסיבי, מאוד מהיר, כדי להשתלט על המחלה. זאת אומרת, זה המאפיינים של קצב הגידול של התאים של של המחלה הממאירה, וזה ההבדל העיקרי בין הלוקמיה הכרונית ללוקמיה החריפה. כמו שאמרתי, בלוקמיה כרונית, וזה אחד הדברים דרך אגב שמדהים אנשים, אני בא למטופל ואני אומר, תשמע, יש לך לוקמיה כרונית מסוג CLL, אוקיי. אתה לא צריך טיפול. הוא לפעמים מסתכל עליי ככה במבט, אומר, דוקטור, אתה לא יודע על מה אתה מדבר. אמרת כרוני, אמרת לו כן, אמרתי לו כן, ואני לא צריך טיפול. אבל זה האמת, הרבה מהמטופלים האלה יכולים לחיות שנים עם המחלה שלהם, בלי שהם יזדקקו לטיפול. באיזשהו שלב, אצל חלק מהאנשים האלה, המחלה קצת מתחילה להתפשט בגוף, לגרום לתסמינים, ואז אנחנו מציעים להם טיפולים. אבל באמת, זה אחד הדברים שקשה לאנשים להבין, שאני אומר למישהו שיש לך לוקמיה, אבל אתה לא צריך טיפול, זה משהו שלפעמים ככה יוצר איזושהי תחושה של חוסר נוחות, ואני צריך לשכנע אותו שהוא באמת לא צריך טיפול. זה משימה בפני עצמה, זה כן. לא להיות רופא, זה להיות פסיכולוג. נכון, הרבה מהעבודה שלנו היא עבודה עם אנשים. כן. הרבה מאוד באמת מושתת על הנושא של האמון. כשאתה מדבר על המחלות הסרטניות, אתה צריך את האמון של המטופל. שהמטופל יאמין בך שאתה תעביר אותו את התהליך הזה של ההתמודדות עם המחלה, ושאתה תעשה הכל בשביל לרפא אותו מהמחלה שלו. חלק מהמחלות אנחנו לא יכולים לרפא, אבל אנחנו יכולים לגרום למטופל לחיות עם המחלה שלו באיכות חיים טובה, ובחלק מהמקרים אנחנו גם לא מצליחים. בוא נגיד את האמת, זה לא פשוט לבשר לחולה דבר כזה, וזה לא פשוט לבוא מישהו שאתה יודע, חשך עליו עולמו. נכון. ופתאום להתחיל להראות לו את האור בקצה המנהרה, ואנחנו ביחד, ואנחנו איתך, וזה... נכון. סוג אצל... של שירות שלא חושב שקיים בשום מקום אחר. נכון. זה אחד הדברים שאנחנו עושים אצלנו במרכז הרפואי קרמל, במכון ההמטולוגי. אנחנו משתדלים כבר מההתחלה לעטוף את המטופל באיזושהי מעטפת, שזה לא רק הרופא שיושב מולו ואומר לו, תשמע, יש לך מחלה קשה, אלא יש גם עובדת סוציאלית, ויש גם אחות, ויש גם רופא פליאטיבי, ויש צוות שלם שעוטף את המטופל, ובעצם נותן לו את התחושה שזה הבית שלך, ואנחנו פה ואנחנו נעשה את הכל בשבילך. זה לא פשוט, ההתמודדות לפעמים היא מאוד קשה, ודורשת באמת להסביר למטופלים אפילו לפעמים יותר מפעם אחת,
איך להתמודד עם המחלה, איך להתמודד עם הטיפולים. אנחנו באמת משתדלים לעשות איזושהי מעטפת שהיא לא רק המעטפת של לא רק הרופא שיושב מול המטופל, וזה מאוד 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 חשוב. זה נושא מאוד מאוד קריטי. רגע לפני שנמשיך, אני רוצה להזכיר למאזינים שלנו, איתי באולפן כאן נמצא דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז רפואי כרמל. אם יש לכם שאלה בכל מה שקשור להמטולוגיה, בכל מה שקשור לטיפול החדשני בסרטן מערכת הדם והלימפה, אז אנחנו כאן, 8-1-2-3-4-5-6, זה המספר הטלפון שלנו, 8-1-2-3-4-5-6, הכי פשוט 6. אני רוצה לספר לי קצת על המכון ההמטולוגי בקרמל, בבית החולים קרמל, גילוי נאות, נולדתי שם לפני 34 שנים. ספר לנו קצת על המכון עצמו, איך, מה שגרת יום, איך זה עובד. אז יש לנו מכון המטולוגי שאני מאוד מאוד גאה לנהל אותו. יש שם צוות של אנשים מסורים בצורה בלתי רגילה, בין אם זה הרופאים ובין אם זה הצוות הסיעודי. כמו שאמרתי, יש לנו צוות גם תומך, עובדת סוציאלית ורופא פליאטיבי. וכולנו ביחד באמת מסתכלים על המטופל ומנסים להסתכל עליו כאל הדבר המרכזי שאנחנו צריכים לתת לו מענה. אנחנו משתדלים מאוד להיות זמינים למטופל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, לכל מצוקה ולכל בעיה שיש לו. הרבה מאיתנו נותנים את הטלפונים האישיים שלנו למטופלים כדי שהם ידעו להתקשר אלינו. אתם הופכים להיות משפחה חדשה בעצם. לגמרי משפחה, לגמרי משפחה. אפרופו משפחה, יש גם את המשפחה שלו שצריכה להתמודד עם כל הדבר הזה. נכון, ואנחנו גם רואים את זה הרבה פעמים שאנחנו מתמודדים בצורה כוללת עם המטופל. אנחנו משתדלים מאוד להסתכל על הדברים שבהם אנחנו לא מספיק טובים, לאיך אנחנו יכולים להשתפר, איך אנחנו יכולים להיות יותר טובים, איך אנחנו יכולים לתת מענה יותר נכון למטופל. למשל, אחד הדברים, הזכרת המשפחה. אנחנו זוכרים שכשמטופל מגיע אלינו לטיפול, אז יש בן משפחה שלוקח יום חופש מעבודה, ויש ילד שנשאר בבית שצריך לקחת אותו מהגן. ואחד הפרויקטים שמוביל הצוות הסיעודי אצלנו, שמנהלת אותו רגינה דרליוק, זה לנסות לקצר את משך הזמן שהוא נמצא במכון. אז המטופל מגיע למכון, ועשינו פרויקט של לקצר את משך ההמתנה לטיפול כימותרפי. והפעלנו באמת מערכת שלמה של תהליכים כדי לקצר את משך הזמן הזה. והיום אני יכול להגיד בגאווה די גדולה, שרוב המטופלים שלנו, מהרגע שהם מגיעים למכון, תוך שעה וחצי מקבלים טיפול, והם יוצאים מהמכון ההמטולוגי, באמת בפרק זמן סביר. הם לא מבלים את כל היום בישיבה בפרוסדורים של הבית חולים ומחכים לכימותרפיה שצריכה להגיע. זה אחד הדברים של להסתכל על המטופל, להגיד מה צריך בשבילו. אחד הדברים הנוספים שאנחנו עושים, מטופל שיוצא מבית חולים, הרבה פעמים נותנים לו מרשם, לך לבית מרקחת, תיקח את התרופות שלך. צריך לחשוב, זה מסלול שהוא נוראי לכל, נכון, גם לגריפה. וצריך להבין שמטופל אחרי טיפול כימותרפיה, הדבר האחרון שמעניין אותו, שהוא מסוגל, זה ללכת לבית מרקחת ולעמוד בתור עכשיו לקחת את התרופות. מה בבית חולים קרמל עושים? אז מה שאנחנו עושים אצלנו, בעצם כשמטופל יוצא מאיתנו, אנחנו נותנים לו שקית עם התרופות העיקריות שהוא צריך. את האנטיביוטיקה למניעת זיהומים, את הסטרואידים שלפעמים הם צריכים, את הזריקה לעידוד של הכדוריות הדם הלבנות אחרי כימותרפיה. הוא יצא מאיתנו, התחלנו עם הפרויקט הזה לאחרונה, עם שקית עם הטיפולים האלה. הוא לא צריך ללכת ולבית מרקחת ולחכות בתור ולחכות שיתנו לו את התרופות. עוד פעם, זה מתוך הסתכלות מה נכון בשבילו, מה הכי טוב בשבילו, איך אנחנו כצוות יכולים לעזור למטופל. אני יכול להגיד לך שפסיכולוגית זה מאוד מאוד יפה מה שאתם עושים, כי הישיבה הזאת בבית המרקחת של מה אני עושה פה, סליחה שאני אומר קיבינימט, למה אני פה, ופתאום אתה יוצא מהרופא ישירות הביתה, בלי לעבור את המסלול הזה של בית מרקחת, שלדעתי לא משנה איזה בית מרקחת, גם אם אין תור, יש תור, הוא נוראי. נכון. זה מאוד טוב. אנחנו עוד רגע נמשיך עם השאלות, אבל איתנו על הקו נמצא אודי. שלום אודי. שלום רב. בבקשה, דוקטור מאיר פרס, כאן איתנו באולפן לשאלתך. אני בן 74 מחיפה, בדרכי לגרנד קניון הולס פלייס, כל יום אני בחדר הכושר. לפני בערך שנתיים, בבת אחת נפלו ערכים של הברזל ומחסני הברזל באופן דרמטי, מתחת למינימום. אין לי אנמיה, אין שום בעיה, לא מוצאים כלום, חיפשו בכל מקום.
השאלה היא מה כן יכול להיות, והשאלה גם אם יש מה לעשות, אם זה מעניין בכלל. אגב, קיבלתי תוספות ברזל ואני ממשיך לקבל, כנראה שזה לא עוזר, גם בכדורים, גם באבקה וכו'. טוב, נחדד רק שאנחנו בשיחת טלפון, אין לך בדיקות דם שלו פה מול העיניים ודברים מהסוג הזה, אז גם התשובה. כן, אבל אני אומר לך, מתחת למינימום, תפסתי אתכם באוטו, אז אין לי פה את זה בראש, אני לא יודע, נגיד זה שם מישהו. זה בסדר, זה בסדר. אז יש לי 70, משהו מטורף. אודי, זה בסדר. כאילו לא מדהיג את הרופאים בכלל. יש כמה דברים. הברזל הוא חשוב לייצור של ההמוגלובין שהוא נמצא בתוך כדוריות הדם האדומות. אם רמת ההמוגלובין תקינה, אז זה פחות, זה קצת פחות מדאיג. עכשיו, ברזל, כשהוא נמוך, יכול להיות אחת משתי סיבות. או שאתה מאבד את הברזל בדרך כלשהי, בין אם זה דרך מערכת העיכול, בדרך כלל דרך מערכת... או שהוא לא נספג. או שהוא לא נספג, נכון. עכשיו, במידה והוא לא נספג, אז יש כמה אפשרויות. יש כל מיני תכשירים של ברזל, חלקם עובדים יותר טוב, חלקם עובדים פחות טוב, אבל לפעמים אנחנו גם נותנים לאנשים עירוי של ברזל, ואז אנחנו בעצם עוקפים את הספיגה דרך המעי, וזה בעצם להחלטה של הרופא המטפל שלך. אם הרופא המטפל שלך חושב שאתה צריך, מאגרי הברזל ידלדלו בצורה שהיא מסכנת אותך, או לא מאפשרת ייצור תקין של המוגלובין, אז הוא יכול להפנות אותך לקבלת עירוי של ברזל, וזה משהו שהוא מאוד מאוד לא מורכב. אנשים מקבלים עירוי שנמשך בערך שעה והולכים הביתה. היום, דרך אגב, יש תכשיר ברזל מרוכז, שבמקום לתת סדרה של עירויים, אפשר לקבל עירוי אחד, וזה פותר בעיה להרבה אנשים לכמה חודשים טובים. ועדיין יכול להיות שהברזל כן נספג, אבל הולך לאיבוד. עדיין יכול להיות שהברזל נספג והולך לאיבוד, ולכן צריך לברר האם הוא הולך לאיבוד במערכת העיכול, או לפעמים, לעתים נדירות, דרך מערכת השתן, אבל בעיקר דרך מערכת העיכול. מה שאותי בעיקר משונה לי, לא אגיד מטריד, זה שהרופאים, גם בתל השומר וגם פה בקופת חולים, וכולם מעולים, חשבתי שכשירו את התופעה הזאת, יטריד אותם, שהברזל מתחת לכל זהו, בכלל לא מטריד אותה, אומרים, אין לך אנמיה, אין לך בעיה. הבנתי. תראה, עוד פעם, אין לי את המספרים מול העיניים, אז קשה לי להתייחס לזה, אבל... נמוך. מתחת למינימום, שניהם. גם המחסנים וגם הברזל. אז אודי, אני יותר ממזמין אותך להגיע לבית חולים קרמל. מאיר וכל הצוות שלו שם יחכו לך. אני בטוח שאם יהיה להם את כל הבדיקות מול העיניים והדברים מהסוג הזה, תוכל לתת תשובה הרבה יותר מקצועית מאשר בטלפון. נאחל לך אימון נעים, לפי דעתי, לא? תודה רבה, אני כבר נכנס אני מתחתיכם. אנחנו מעליך, בדיוק. בהצלחה. להתראות, תודה רבה. שבת שלום, עודי, ביי להתראות. אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות ממש קצרה, שנחזור, נדבר על הפרויקטים שבית חולים כרמל עושה, ועל עוד טיפולים חדשניים ומתקדמים, בכל מה שקשור למכון ההמטולוגי. איתי באולפן דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון, במרכז הרפואי כרמל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. המומחים. קו פתוח לשאלות שלכם. אוהבים שופינג? כן. חולים על מבצעים? ברור. בילויים ופינוקים זה דבר שבשגרה אצלכם? טוב, מה, אתה רציני כאילו? כן, בקרוב, חודש המבצעים של הצפון מגיע לרדיו חיפה. בעל עסק, זה הזמן לחשוב על מבצע ענק לחודש נובמבר ולהצטרף עלינו לחודש המבצעים של הצפון. לקבלת פרטים נוספים ולהצטרפות לפרויקט, היכנסו לאתר של רדיו חיפה או חייגו 04-8-123-456. האזינו בראשון לאיזה בוקר, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה. ענו על שאלת סקר החתונות הגדול, וגם אתם תוכלו לזכות בפרסים מתנת עולמי נוביה. אירועי יוקרה זה נוביה. נותרו מספר מקומות אחרונים לאירועי החורף. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בעם. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. בנובמבר, חודש המבצעים של הצפון נוחת ברדיו חיפה. פרטים נוספים באתר. לרגל הפתיחה המחודשת, מחירה חסרת תקדים על כל מערכות הישיבה ופינות האוכל.
סניף חיפה המחודש מול לב המפרץ. הפניקס, ביטוח רכב, לא מחדשים לפני שבודקים. כוכבית 9870. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. בחיפה כבר מרגישים שיפור באוויר. התוכנית הלאומית של המשרד להגנת הסביבה לצמצום זיהום האוויר מכלי רכב בחיפה עולה לשלב הבא. מינואר 2019, רכב דיזל מזהם יוכל להיכנס לחיפה רק אם הותקן בו מסנן. לבדיקה אם רכבכם מזהם, חפשו בגוגל אוויר נקי בחיפה. מוגש מטעם המשרד להגנת הסביבה ועיריית חיפה. רשת מחסני חשמל מקיימת ביום ראשון את מחירת ניקוי המדפים הגדולה בכל סניפי מחסני חשמל. לדוגמה, מכונות כביסה מ-790 שקלים, מקררים ביתיים מ-770, מסקי טלוויזיה מ-440 שקלים, אוזניות ריצה בלוטוס מ-19 שקלים, סוללת גיבוי לסלולר מ-10 שקלים. מבצע ניקוי מדפים יסודי ברשת מחסני חשמל. הכל חייב להימחר עד הפריט האחרון, רק ביום ראשון ורק ברשת מחסני חשמל. למה המרכז הקמעונאי למזון? כי אנחנו פתוחים 24 שעות ביממה. כי יש כאן 3,500 מטרים עם מבחר ענק של מוצרים לבודדים ולסיטונאים במחירים הכי זולים. המרכז הקמעונאי למזון, הכרמלים 3, טירת כרמל. סובארו דייז, סובארו דייז, סובארו דייז, סובארו דייז, סובארו דייז. חשבתם שהחגים נגמרו? החג בסובארו רק התחיל. סובארו דייז. סובארו דייז חוזר במחירים מודגמים שאסור לפספס. 16 עד 23 באוקטובר באולמות התצוגה. סובארו דייז, כוכבית 6263. סובארו דייז. כפוף לתקנון. מבצע ניקוי מדפים יסודי ברשת מחסני חשמל. הכל חייב להימחר עד הפריט האחרון. רק ביום ראשון ורק ברשת מחסני חשמל. בלי טריקים ובלי שטיקים, זוכרים? כאן פימה מראיתי הפירמה בצ'ק פוסט. אני מזמין אתכם להתרשם מהקולקציה החדשה איישר מהתערוכה במילאנו, איטליה. מבחר עצום של מערכות ישיבה מפנקות, נוחות ואיכותיות שחייבים לראות. בנוסף, מבחר סלונים מתצוגה ב-50% הנחה. לא מה ולא ו. 50% נקודה. ראיתי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13, צ'ק פוסט חיפה. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. חזרתם אלינו, אתם על רדיו חיפה 107.5, 9.26 אצלנו בשעונים. אנחנו באולפן יחד עם דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז הרפואי כרמל. הוא משוחח ועונה על כל מה שקשור בחידושים, בדברים החדשים שבאמת גם אותי בזמן הפרסומות הוא מפתיע בעוד כל מיני דברים. רגע לפני שנמשיך עם התוכנית שלנו, אנחנו רוצים להזמין אתכם מאזינים לכל שאלה לחייג אלינו ל-8123456, זה המספר הטלפון שלנו כאן באולפן, 8-1-2-3-4-5-6. אם יש לכם כל שאלה, אז הנה מנהל המכון ההמטולוגי של מרכז רפואי כרמל, דוקטור מאיר פרייס, איתי כאן באולפן לשאלות שלכם. דוקטור, אני בסדר שאני קורא לך דוקטור? גם מאיר זה בסדר. גם מאיר. אני רוצה להמשיך איתך על השאלה הבאה. יש את השילוב הזה בין בית חולים בעצם לקהילה. הרי הרבה מהמקרים, אתה יודע, אני מגיע אליך למשהו ואז אתה שולח אותי, לך לבדיקה פה, בדיקה שם, בדיקה כאן. ואני רוצה להבין איך זה עובד בבית חולים כרמל, כי ממה שאני הבנתי זה קצת שונה. נכון. אז באמת יש לנו מבנה ייחודי פה באזור של חיפה וגליל מערבי, שאנחנו, הכללית יצרה פה מרחב. מה זה אומר מרחב? Mm-hmm. שיש בית חולים, בית חולים כרמל לצורך העניין, ויש את מחוץ לבית חולים, מה שנקרא הקהילה, שמתפקדת בעצם בשילוב ביחד עם הבית חולים. ואנחנו למשל במרכז הרפואי כרמל, המכון ההמטולוגי, נמצא גם בבית חולים וגם במרפאה הקהילתית לין, ואנחנו נותנים טיפולים גם בבית חולים וגם בלין. ויש לזה משמעות אדירה מבחינת המטופל, שהוא יודע שהוא לא צריך לבוא לבית חולים כדי לקבל את הטיפול שלו, אלא אותם אנשים, אותו צוות, אותם רופאים, אותם אחיות, אפילו אותה מזכירה לפעמים, תראה אותו בלין במרפאה, והוא יקבל את הטיפול שם באותם תנאים מצוינים שהוא היה מקבל בבית חולים. זה דבר אחד. דבר שני, עצם הנוכחות שלנו בקהילה מאפשרת לנו בעצם לתזמן ולארגן הרבה יותר טוב את שאר המרכיבים של הטיפול. למשל, אם אני צריך לעשות אקו לב למטופל,
או אני צריך לעשות לו תפקודי נשימה. אני לא אומר לו, לך לרופא משפחה שלך, ותקרח, תוציא התחייבות, ואחרי זה תקבע תור. לא, אנחנו מסדרים את הכל כבר אצלנו, בגלל ההשתלבות שלנו בתוך המערכת של הקהילה, ואנחנו לא צריכים לשלוח את המטופל לרופא משפחה לעשות את כל הדברים האלה, אנחנו עצמנו דואגים ומארגנים לו את זה. זה מאוד מקל על המטופלים, זה מאוד יוצר תחושה של יש מישהו שדואג לך ויש מישהו שאכפת לו ממך, וזה מאוד חשוב לטיפול. אני אתן עוד דוגמה. אחד הפרויקטים שאנחנו עושים, למשל, זה לתת למטופלים חיסונים. מטופלים שמקבלים טיפול כימותרפי, צריך לתת להם חיסון כדי למנוע מחלות. אחד החיסונים הכי חשובים זה חיסון כנגד דלקת ריאות. זה סיבוך מאוד משמעותי למטופל שמקבל טיפול כימותרפי, ויכול אפילו להביא למותו. במקום לשלוח, אחת הבעיות שראינו, זה שכשאתה שולח את המטופל לרופא משפחה, לך תעשה חיסון לפני הטיפול הכימותרפי, זה בעצם הדבר האחרון שמעניין אותו. הוא חושב על המחלה, הוא חושב על אותה בשורה קשה שאמרתי לו לפני כמה דקות, מעניין אותו להתחיל את הטיפול כמה שיותר מהר, הוא לא חושב ללכת לעשות את החיסון הזה. ולכן, בהתחלה, כשהתחלנו עם הפרויקט הזה, רק חצי, אפילו פחות, שליש מהמטופלים רק קיבלו את החיסון לפני שהתחלנו את הטיפול הכימותרפי. אז הצוות הסיעודי, ביחד עם הצוות הרפואי, לקח את זה כפרויקט אצלנו, ולמעשה אנחנו לקחנו את החיסונים מהקהילה לתוך המכון, והתחלנו לתת את החיסון למטופלים לפני שמתחילים טיפול. אמרנו, בסדר, מצוין, ואז אחרי שנתיים שעשינו את הפרויקט הזה, הסתכלנו על הנתונים, וראינו ירידה דרמטית, ממש, בכמות האשפוזים בגלל עקב דלקת ריאות, ראינו ירידה דרמטית אפילו בתמותה של המטופלים. והפרויקט הזה באמת, זה מתוך הסתכלות של להגיד, אוקיי, אנחנו זה מערכת אחת, אני לא צריך להפנות אותו לרופא משפחה, אלא החיסונים מגיעים אלינו מהקהילה, מהבית המרקחת בקהילה, מגיעים למכון, הצוות שלנו נותן את החיסון, ובאמת זה מתוך ההסתכלות על המטופל ומה נכון בשבילו. אז פעם שנייה בעשר דקות האחרונות שאני שומע ממך על משהו מסוים שבאמת שכל כולו הוא להקל על המטופל. זאת אומרת, אם נכון. זה בדרך שבה אתם מטפלים, אם זה בקיצורי דרך שאתם עושים להם כדי שלא יצטרכו ללכת לפה ולפה ולפה ולפה, וזה משהו שהוא מאוד קריטי ומאוד חשוב. אני חושב שזה מאוד חשוב. ואיך לא חשבו על זה אדם? זה, אתה יודע, אתה מספר לי את הדברים, ואני אומר, למה זה כבר לא היה פעם? אז אחד מהדברים זה באמת השילוב שלנו של בית חולים קרמל והקהילה, והיכולת באמת לנייד משאבים ממקום אחד למקום שני. זה דבר אחד. דבר שני שאני חייב להגיד, וזה באמת ה-DNA של הצוות שעובד במכון ההמטולוגי במרכז הרפואי קרמל, וה-DNA הזה זה להסתכל על המטופל. והרבה מהדברים שציינתי, זה לא רעיונות שלי, אלא זה רעיונות שבאו מהצוות. אם זה מהצוות הסיעודי, אם זה מהרופאים. דברים שלא מהשטח. אם זה, בדיוק, אם זה מהעובדת הסוציאלית. זה דברים שמגיעים מהאנשים שעובדים, שמסתכלים על המטופל ואומרים, רגע, מה קשה לך? בוא נראה איך אנחנו יכולים להקל עליך. ועקב המערכת הזאת, שהיא באמת מערכת יפהפייה של השילוב של הבית חולים עם הקהילה, אנחנו מסוגלים לתת למטופל את המענה הזה. כי, למשל, הניפוק של התרופות זה לא כל כך טריוויאלי. התרופות הרי נמצאות בבתי מרקחת בקופות. צריך להביא אותם לבית חולים. זה יכול להתאפשר רק כשיש לך מערכת שמדברת בין הבתי מרקחת הקופות לבין הבית חולים. זה בעצם ליצור one stop shop. אתה מגיע לכאן, עושה את הכל כאן, סיימת כאן. נכון. זה בריא ו... ואנחנו אותה מערכת. אותה מערכת. נכון. מדאיג למה לא חשבו על זה לפני, אבל קטונתי כנראה. אני רוצה להגיד חלות שלה, ונראה לי שאתה הולך גם להפתיע אותי גם בזה. מה חשוב לדאוג כשיש מטופל שאמור להתחיל טיפול כימותרפי, שבו נודה, הוא לא קל. נכון. אז יש כמה דברים שחשוב מאוד שמטופלים ידעו לפני שהם מתחילים טיפול כימותרפי. אחד, זה שהם יבינו מה הם הולכים לעבור. צריך לדבר איתם. צריך אפילו, הרבה פעמים אנחנו נותנים למטופל איזשהו ציור גרפי של מה הטיפול שהולך לקבל עם השמות של התרופות. נכון שהם לא צריכים לזכור את השמות ולא אומרים להם הרבה, אבל הם צריכים לפחות לראות. להיות שותפים. להיות שותפים. אז להסביר למטופל איזה תרופות הוא הולך לקבל, מה הטיפול שהוא הולך לקבל, כמה זמן הוא יימשך, מה תופעות הלוואי הצפויות למטופל.
כשמטופל יודע, אנחנו כולנו בני אדם, ואנחנו כולנו מפחדים מאי ודאות, אבל כשאתה נכנס למקום שיש בו אי ודאות, אנחנו לא יודעים איך אתה הולך להתמודד עם, איך מישהו הולך להתמודד עם טיפול כימותרפי, אבל אתה יודע שאתה מקבל את מקסימום האינפורמציה, מקסימום המידע, לפני שאתה מתחיל, יש לזה חשיבות אדירה מבחינת להפחית את החרדה שהולכת להיות חלק מהטיפול. כי הוא מודע למה לתהליך עצמו, איך הוא הולך להיוונע. נכון. אחד הדברים גם שאנחנו הרבה פעמים אומרים למטופלים, תשמע, אתה יכול ללכת לקבל חוות דעת נוספת, אנחנו לא נפגעים מזה, לא נעלבים מזה, ההפך, אתה תרגיש הרבה יותר שלם עם הטיפול שאתה מקבל, אם תשמע ממקום אחר, שאמרו לך את אותו דבר. כי באמת, בסך הכל, בכל המחלות האלה, אין יותר מדי המצאות. הטיפולים הם די סטנדרטיים, הם די דומים, ואותו טיפול המטופל יקבל אצלנו, או בדנה פארבר בבוסטון, זה אותו טיפול. אבל זה חשוב למטופל לשמוע שבעוד מקום אמרו לו, כן, זה הטיפול. אז אנחנו הרבה פעמים מעודדים את המטופל, תלך תקבל עוד חוות דעת נוספת. אנחנו פה, אם תחליט שאתה רוצה לקבל טיפול אצלנו נשמח, אבל זה זכותך. זה אחד הדברים גם שמפחית מאוד חרדה ומביא את המטופל במצב הרבה יותר טוב להתחלת הטיפול הכימותרפי. חשוב מאוד לשאול, המטופלים צריכים לשאול את הרופאים שלהם, את האחיות שלהם, זה גם מה הבדיקות שאני צריך לעבור. איזה, הרבה סדרה. פעמים, בדיוק, איזה בדיקות CT, PET-CT, איזה בדיקות דם. זה גם כן נותן להם איזושהי תמונה בראש של מה התהליך שאותו הם אמורים לעבור. יש גם את הנושא של זכויות סוציאליות וביטוח לאומי, זה גם כן חשוב. אנחנו נוטים, כשאתה יודע, אנחנו מתמודדים עם מחלה הזו, אנחנו אומרים, רק תן לי להיות בריא, אבל יש גם דברים מסביב שצריך לדאוג אליהם. ביטוח לאומי, זכויות סוציאליות. בשביל זה צריך גם לערב את העובדת הסוציאלית בשלבים מאוד מוקדמים, כדי שהיא תעזור לאותו מטופל להתמודד. כי אם עכשיו הוא צריך או היא צריכה לעזוב את העבודה, אז יש לזה גם משמעויות כלכליות מבחינת המשפחה, וצריך גם לחשוב על זה. לחשוב על הגן לילדים בבית, על הדברים מסביב. אני רוצה שתשתף אותם קצת בפרויקטים שאתם עושים לשיפור איכות והבטיחות של המטופל, בטיפול עצמו, בכל מה שקשור לזה. שאלה מצוינת. הזכרתי כבר חלק מהפרויקטים, אבל אני רוצה לדבר על עוד פרויקט אחד. טיפולים כימותרפיים, הרבה פעמים אנחנו נותנים דרך צנתר מרכזי. זאת אומרת, אנשים, קשה לפעמים למצוא ורידים, ואז אנחנו מכניסים צנתר, שזה בעצם צינורית, שנכנסת לווריד גדול, ואנשים האלה הולכים הביתה עם הצנתר הזה. ואחד הדברים שראינו, זה שמתפתחים זיהומים, כי לפעמים קשה מאוד לשמור על צנתר נקי ושלא התפתחו זיהומים, וגם הצוות שמטפל. ואחד הדברים שהצוות, עוד פעם, זה יוזמה שבאה מהצוות הסיעודי, זה למנוע זיהומים בצנתרים מרכזיים. ואני שמח להגיד שבשנה וחצי האחרונות יש לנו אפס זיהומים מצנתרים מרכזיים. נכון, בדיוק. וזה הכל באמת בזכות זה של הצוות הסיעודי לקח את זה כפרויקט. בנינו מערכת לגבי נושא של בטיחות הטיפול, בנינו מערכת של בקרות, בין אם זה בקרה בבית מרקחת על המרשמים עצמם של כימותרפיה, כי אחד הבעיות הגדולות, וזה קרה במקומות הכי טובים בעולם, של טעויות במתן כימותרפיה, בגלל מרשמים שנכתבו לא נכון. רופאים טעו במיקום של האפס, והמטופל קיבל מינון של כימותרפיה פי 10. וואו. זה קרה במקומות הכי טובים. ואחד הדברים שבנינו זה בעצם מערכת של בקרות. אחרי שאני הרופא רושם את המרשם לכימותרפיה, המרשם הזה עובר לבית מרקחת, יש לנו רוקחת יהודית שהיא עוברת על המרשם ומוודא שהמינונים נכונים ומתאימים לטיפול ולתפקוד של הכליות ותפקוד של הכבד ולספירות הדם. ואחרי זה יש עוד צ'קליסט שעושות אותו אחיות, לוודא שזה המטופל הנכון, שמקבל את הטיפול הנכון, במינון הנכון. זאת אומרת, הטיפול עובר כמה נקודות בקרה עד שהוא מגיע למטופל. שלא יהיה מקום לטעויות. שלא יהיה מקום לטעויות. וזה בעצם ההתחייבות שלנו למטופלים האלה, שאנחנו נעשה את הכל כדי שתקבל את הטיפול הנכון, בזמן הנכון, במינון הנכון ובלי טעויות. זה משהו שהוא היום לצורך העניין, זה משהו שלא היה פעם. קודם כל, ציינת שלפני שנה ומשהו, זאת אומרת, התחלתי עם כל התהליך הזה,
והיום אתה אומר אפס תקלות? אני אומר שעד עכשיו היה לנו אפס זיהומים בצנתרים מרכזיים, זה לנושא של זיהומים. לגבי המרשמים, אנחנו כל הזמן, אנחנו בני אדם, אנחנו טועים, נכון. אנחנו כל הזמן, אבל המערכת הבקרות שבנינו, היא יוצרת את הטעויות בזמן, לפני שזה מגיע למטופל. כי גם הרוקחת וגם הרופא המטפל, וכולם בודקים את כולם, נכון. לאורך כל הדרך. לאורך כל הדרך יש בקרות שבודקות ומונעות מזה שטיפול לא נכון, במינון לא נכון, יגיע למטופל. ואני יכול להגיד לך שהיו פעמים שזיהינו את הדברים האלה לפני שהם הגיעו למטופל, למדנו מזה, הפקנו לקחים, ואני שמח להגיד באמת שבנינו מערכת מאוד יפה של בקרות, שמונעת מטעויות להגיע למטופלים. איתי באולפן דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז הרפואי כרמל. אם יש לכם שאלה כלשהי לגבי כל הטיפול והטיפול החדשני יותר שאתם עומדים לעבור או צריכים לעבור, אז הנה הוא כאן באולפן, או כל שאלה כזו או אחרת בכל מה שקשור להמטולוגיה, אז אתם יותר מוזמנים לחייג אלינו ל-8123-456, 8123-456. רגע לפני הפסקת פרסומות שלנו, יש את הרפואה מותאמת אישית בעצם שיצרתם, תספר עליה קצת מהי. כן, אז רפואה מותאמת אישית זה מילה שאנחנו משתמשים בה הרבה בזמן האחרון, ויש לה כמה רבדים. חלק מהם אפילו אני ציינתי קודם. רפואה מותאמת אישית זה קודם כל להסתכל על המטופל ולהגיד, אוקיי, מה אתה צריך? האם אתה בן 80 שזקוק לעזרה כשאתה מגיע אלינו לחדר טיפולים, או אתה בן 40 שזקוק לעזרה בכל הנושא של עבודה וילדים ומשפחה? אז זה להסתכל על המטופל קודם כל כבן אדם ועל הצרכים שלו, ולהתאים את הטיפול באמת לאדם עצמו. עכשיו זה ברובד הגדול. ברובד היותר עמוק, הרפואה המותאמת אישית זה בעצם להסתכל על המחלה ברמה המולקולרית שלה. להבין איזה שינויים המחלה הזאת עברה, מה הייחודיות שלה ברמה המולקולרית, ברמה של ה-DNA. בכל מטופל. לכל מטופל. ואז להתאים במידת האפשר, לא תמיד אנחנו יודעים, לא תמיד אנחנו יכולים, להתאים את הטיפול היותר נכון בשבילו. אני אספר סיפור, דיברנו קודם על לוקמיה חריפה. לפני כמה זמן הגיע אלינו מטופל עם לוקמיה חריפה, שבתאים של הלוקמיה היה איזשהו שינוי מולקולרי מאוד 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 מסוים. הוא הגיע אלינו לאשפוז, ולאור זה שמצאנו את השינוי המולקולרי הזה, נתנו לו תרופה שהייתה בעצם כדור אחד שהוא לקח פעם ביום. הסתכלו עליי כמו משוגע, אמרו, דוקטור, יש לו לוקמיה חריפה ואתה לא נותן לו כימותרפיה? אמרתי, לא, הוא כרגע לא צריך, זה מה שהוא צריך, את הכדור הזה. ומטופל באמת אחרי 3 שבועות השתחרר מבית חולים בלי שהוא איבד שערה משערות ראשו, כי הוא לא היה צריך את הכימותרפיה בשלב הזה, קיבל את הטיפול התרופתי בכדורים, והלך הביתה. כי אנחנו, למה זה קרה? כמה חסכת לו אותו מטופל? חסכנו לו די הרבה. הנפשי. נכון. אז זה אחת הדוגמאות לזה שברגע שאנחנו מבינים, וככל שהשנים עוברות אנחנו מבינים יותר, אנחנו יודעים יותר, ברגע שאתה מבין את המנגנונים של המחלה, ואתה יודע לאתר שינויים מולקולריים מסוימים, אתה יכול להתאים למטופל את הטיפול שמתאים לו. עדיין זה מיעוט מהמטופלים, כי ההבנה שלנו, אמנם אנחנו צוברים הרבה מאוד ידע, אבל עדיין אנחנו לא מבינים את הכל. אבל זו התחלה של דרך מדהים. נכון מאוד. יכול להיות שכל כך הרבה אנשים יכולו להימנע מזה בעבר, שאנחנו לא יודעים עליהם, שהיום כן יש את הדרך הזאת לטפל בזה בצורה מצוינת. נכון מאוד. דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי, איתי כאן באולפן מהמרכז הרפואי כרמל. אנחנו עושים להפסקת פרסומות ממש של 3 דקות וחוזרים מיד. אם אתם יש לכם שאלה כלשהי לדוקטור מאיר פרייס, אתם מוזמנים יותר ממוזמנים לחייג ל-8123-456. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. ראש העיר הבא שלכם. אתם תהיו הראשונים לדעת. המדגם של רדיו חיפה יתפרסם ביום הבחירות ב-22:00. קלפיות המדגם יוצבו ברחבי חיפה, הקריות, טירת הכרמל ונשר. בחסות עופר הקריון, ממשיכים להתחדש ולפתוח את העסקים הכי נחשבים. טרנדים באופנה, בסלולר, במחשבים, המסעדות והקונדיטוריות הכי טובות. רק בעופר הקריון. במוצאי שבת, גיא ויעל מגיעים לזאפה חיפה. בסיבוב חורף אנפלאגד עם המופע, השמש תזרח. עליי.
כרטיסים בכוכבית 9080 או באתר זאפה. המופע יוקלט וישודר ברדיו חיפה. אתם מאזינים לתשדירי תעמולת הבחירות לרשויות המקומיות. התשדירים משודרים מטעם הרשימות והמועמדים ועל אחריותן. שלום לכם, כאן ישראל סביון. חוץ מכהונת ראש העיר, עשיתי כמעט הכל. מנכ״ל עיריית חיפה ומנכ״ל הגרנד קניון, ממלא מקום ראש העיר, מחזיק תיק החינוך והתרבות, יושב ראש דירקטוריון התיאטרון, ועוד ועוד תפקידים במגזר הפרטי והציבורי. אנו החיפאים פטריוטים של חיפה. אני מבקש את אמונכם להביא לכאן מקומות עבודה חדשים, לחזק את ההייטק, ליצור אלפי משרות לצעירים, ולדאוג גם לאזרחים הוותיקים. הצביעו ישראל סביון לרשות העיר, ואלף לרשימת טובי חיפה בראשות ישראל סביון. مرحبا، معكم رجز عاتري رئيس قائمة الجبا بحيفا. عملنا هاي الدعاية بالعربي تنوصل رسالة بسيطة. بحيفا حيين عفدين ولمدين ياحد يهودين وعربين شتميد يدعو لمسو صفا مشوتفة. نحن بخداش نأفق بجزعنوت بخل مؤدينو لمعن شفيوم ملي ولمعن دوكيوم أميتي بقوفا عينايم. بشلوشين بأكتوبر مسبعين فاف لمعن عير شفا لكلام. بثلاثين أكتوبر صوتنا واضح، صوتنا واو الجبهة، صوتوا واو. האזנתם לתשדירי תעמולת הבחירות לרשויות המקומיות. התשדירים משודרים מטעם הרשימות והמועמדים ועל אחריותן. סוגרים שבוע בהזדמנות שאסור לפספס. 25% הנחה על כל המסכים, וגם בקניית מסך 50 אינץ' ומעלה אוזניות בלוטוס של סוני במתנה, רק עד מוצאי שבת. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בעם. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה או סייגיה. הורים, הילד שלכם לא מצליח להקשיב? קודם כל, זום. תוסף תזונה המשלב רכיבים ממקור טבעי, נבדק במחקר קליני בישראל בהקלה על מגוון מתסמיני הפרעות קשב וריכוז בילדים. ניתן להשיג ללא מרשם רופא בבתי המרקחת, רשתות הפארם וקופות החולים. קודם כל, זום של טבע. המוצר אינו תרופה ולא נועד לאבחן, לטפל או למנוע מחלה. רוצים להיות מבוקשים? ביחידה ללימודי חוץ והמשך באקדמית גליל מערבי תוכלו לרכוש מקצוע מבוקש. בואו ללימודי הכשרה יישומית בתחומים רפואה משלימה, לימודי עיצוב ואומנויות ועוד עשרות קורסים ולימודי המשך. מתחילים ממש אוטוטו. אל תתלבטו. חפשו בגוגל האקדמית גליל מערבי או התקשרו כוכבית 9513. המומחים קו פתוח לשאלות שלכם. חזרתם אלינו המומחים, רדיו חיפה, איתי באולפן דוקטור מאיר פרייס, מנהל המכון ההמטולוגי במרכז הרפואי כרמל, שהוא כאן לענות לשאלות שלכם המאזינים, וככה בשיחה כל אחת שלי ושלו גילנו כל כך הרבה דברים חדשים בבית חולים כרמל שעושים למטופל, שהם היום לא קיימים בכל מקום, ובאמת שאלנו את עצמנו גם איך לא עשו את זה קודם. רגע לפני שנמשיך עם השאלות, דוקטור מאיר פרייס, איתי על הקו נמצאת זהבה. שלום זהבה. שלום, אני מעוניינת לדעת איכן כדאי לי לעשות כימותרפיה. אמרו לי או בלין או בכרמל, איכן אני כדאי לי לעשות? תן לי רגע, זה אותו דבר פחות או יותר. אז זהבה שלום, באופן עקרוני במכון ההמטולוגי אנחנו עובדים גם בבית חולים כרמל וגם במרכז הרפואי לין. זה אותו צוות, אותם רופאים, אותם אחיות, אותם טיפולים, ואותם כל הפרויקטים שדיברתי עליהם אנחנו עושים בשני המקומות ביחד. ולכן הייתי פה שואל את השאלה היותר חשובה, זה איפה יותר נוח לך, מה יותר נוח לך מבחינת להגיע, מבחינת למצוא חנייה, ולפי זה מחליט איפה לקבל את הטיפול. איפה את גרה זהבה? אני גרה בשפרינצק. בשפרינצק אז נראה לי שבליני יהיה לך יותר קל ויותר קרוב להגיע, ואת תקבלי את אותו טיפול טוב ומסור מהצוות שלנו בלין. אז
שיהיה שבת שלום זהבה, ורק בריאות כמובן. תודה רבה. כל טוב, להתראות. אני רוצה, דיברנו ככה בתחילת השעה על שהטיפולים פחות או יותר הם בכל מה שקשור למטולוגיה, הם, אתה יודע, הם סטנדרטים וקבועים, ואתם יודעים איך לטפל בכל מטופל ובכל סוג. עדיין יש טיפולים חדשים, מתקדמים יותר מפעם למחלות המטולוגיות, אז תספר קצת מה החידושים שאתם מגיעים אליהם. כן, זו שאלה מצוינת. אחד הדברים שלמדנו בשנים האחרונות זה למעשה איך לרתום את המערכת החיסונית העצמית שלנו כדי להילחם בגידולים סרטניים. אנחנו יודעים שהמערכת החיסונית שלנו אמורה לפתור את הבעיה הזאת הרבה לפני שהגידול מתחיל להתפתח, אבל משהו קורה. אחד הדברים שלמדנו שקורים זה שהגידולים הסרטניים בעצם מרדימים את המערכת החיסונית שלנו, וזה מה שמאפשר להם להתפתח בגוף. בשנים האחרונות צברנו ידע איך להתגבר על התהליך הזה של ההרדמה, ובעצם אנחנו היום נותנים טיפולים שהמטרה שלהם היא לעורר מחדש את המערכת החיסונית ולגרום למערכת החיסונית בעצם בלי כימותרפיה לתקוף את הגידול ולסלק אותו מהגוף. זה פשוט מדהים. אחד הדברים שאנחנו ראינו זה בסוג מחלה שנקראת הודג'קין לימפומה, אנשים שכבר התקדמו על טיפולים כימותרפיים וקרינה ואפילו אחרי השתלת מהחצם, ברגע שאנחנו נותנים להם את אחד מהטיפולים האלה, שכל מה שהוא עושה זה לעורר את המערכת החיסונית, הוא לא נלחם כנגד הגידול עצמו, המערכת החיסונית העצמית בעצם השתלטה על הגידול וגרמה לנסיגה שמוחלטת של הגידול, וזה מאוד יפה לראות איך הדבר הזה קורה. טיפולים נוספים שהיום לאט לאט נכנסים יותר ויותר זה כשלוקחים תאים, עוד פעם, תאים של המערכת החיסונית של הבן אדם, מוציאים אותם החוצה מחוץ לגוף, התאים האלה עוברים איזשהו שינוי שמאפשר להם לזהות טוב יותר את התאים של הגידול הסרטני, ואחר כך מזריקים אותם חזרה על הגוף, והתאים האלה אחרי שהם עברו את השינוי הזה בעצם נלחמים נגד התאים של הגידול. זה עדיין טיפול שהוא בארץ נמצא בשלבים ניסיוניים, אבל הוא לאט לאט נכנס, יש היום חברות מסחריות שמפתחות את הטיפולים האלה, ובעתיד הלא רחוק הטיפול הזה יהיה זמין. זאת אומרת, לוקחים את התאי דם, מוציאים אותם, עושים איזו השבחה מסוימת שיודעת לעבוד מול אותו מחלה המטולוגית, מחזירים אותה חזרה לגוף. נכון מאוד. ובעצם מאותו הרגע אדם יודע איך לדבר איתה בשפה כדי לחסל אותה. נכון מאוד. עכשיו, היום זה קיים בסוג אחד או בשני סוגים של מחלות סרטניות של סרטן הדם והלימפה, אבל עתיד, כמו שאני רואה אותו, זה שיהיו טיפולים כאלה שיתאימו לסוגים אחרים של גידולים סרטנים, ועוד פעם, זה העיקרון של בוא נרתום את המערכת החיסונית, שהיא כנראה הדבר הכי יעיל להילחם כנגד התאים הסרטניים. זה אחד הדברים החדשים שאנחנו עושים בשנים האחרונות. דבר נוסף, כמו שציינתי, זה הבנה יותר עמוקה של מה השינויים שקרו בתא הסרטני, ובהתאם לזה להתאים תרופות שברובם ניתנות ככדורים כנגד אותם שינויים, ובעצם לעצור את התהליך של התפתחות של הגידול הסרטני. אז אם אני אקח את האנלוגיה, אם בעבר השתמשנו בכימותרפיה, שזה למעשה כמו פטיש של 50 קילו כדי לדפוק מסמר, אז אנחנו, ולפעמים אתה עם הפטיש מפספס את המסמר, כי הוא נורא כבד ונורא גדול. אתה פוגע בדברים אחרים. ואתה פוגע בדברים אחרים, אז היום אנחנו ממש משתמשים כמו בפינצטה קטנה כדי לדפוק את אותו מסמר. שיהיה הכי נקודתי. הכי נקודתי והכי מדויק, נכון מאוד. בדיוק. מה זה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, אימונותרפיה? אז אימונותרפיה זה מה שתיארתי, זה בעצם הרתימה של המערכת החיסונית כנגד הגידולים הסרטניים. הדבר, האימונותרפיה גם יש לה, יש היום בתהליכים של פיתוח כל מיני חיסונים כנגד הגידולים הסרטניים, והדברים האלה הם באמת בשלבים, חלקם כבר נכנסו לשימוש וחלקם הם בתהליכים של מחקר ופיתוח, אבל העתיד הוא, לא, העתיד הוא בתחום הזה, בתחום של האימונותרפיה. טוב, נשארנו ככה איזה 3 דקות, אז אני רוצה להגיע לדברים שבאמת יותר קריטיים, אני חושב שיותר נפוצים בכלל, לגבי מניעת קרישי דם. זה משהו שמאוד נפוץ, מאוד שכיח אצל המון מטופלים, והשאלה איך מתמודדים מזה היום לעומת פעם.
אז זה גם שאלה מצוינת. או כמו שאמרתי, המטולוגים מתעסקים בתאים האדומים, בתאים הלבנים, וגם בתאים בחלקיקי תאים שאחראים לקרישת הדם. ואם בעבר היו מספר מועט של תרופות שנועדו למנוע קרישי דם, היום יש כל מיני תרופות חדשות שאפילו חלקם אפשר לקחת בלי הצורך, וכל מי שלקח קומדין יודע את הצורך לעשות בדיקות דם חוזרות כדי לוודא שהתרופה נמצאת בטווח הטיפולי. אז היום יש תרופות שאנחנו יכולים להימנע מכך. לכל תרופה יש את התופעות לוואי שלה, ולכן כשדיברנו על רפואה מותאמת אישית, אז אנחנו צריכים לראות את המטופל שזקוק לתרופה מדללת דם, ולהתאים לו את התרופה שהכי מתאימה לו. כי זה תלוי במשתנים. למשל, אם מישהו... סתם אני אומר, הוא צונח עם מצנחי רחיפה, אני אתן לו תרופה שאם חס וחלילה הוא ייפגע, אז אני אדע להפוך את הפעילות שלה או לעצור את הפעילות שלה מהר. ואותו דבר עם בן אדם שהוא לא כל כך זז ומתקשה להגיע לקופת חולים לבדיקות דם התקופתיות, אז אני אתן לו תרופה שהוא לא יצטרך כל כך ללכת ולעשות בדיקות דם. והתרופות החדשות האלה יודעות לדבר סתם לגמר כמו לאישה שצריכה לקחת גלולות ולא יכולה כי יש לה קרישת דם. נכון, אז התרופות האלה אנחנו יכולים להתאים אותם. צריך להבין אם האישה הזאת נמצאת בהיריון או לא בהיריון, אבל באמת ההמטולוגים זה התפקיד שלהם, לדעת להתאים את התרופה המדללת דם הנכונה יותר למטופל שזקוק לה. אנחנו גם עושים, ציינת את זה נכון, הרבה מאוד מהמבקרים שלנו במרפאה זה באמת נשים צעירות לפני שמתחילות לקחת גלולות. יש כל מיני שינויים גנטיים שמעלים את השכיחות של קרישי דם לנשים שם לוקחות גלולות. ועוד סיגריות ועוד זה. ועוד סיגריות, יפה מאוד. גם סיגריות, גם... אני מתחיל לעבוד אצלך השבוע הבא. קדימה. גם משקל עודף, גם חוסר פעילות גופנית, כל הדברים האלה בהחלט משפיעים על היווצרות של קרישי דם. ואחד הדברים זה באמת בהסתכלות, כמו שדיברנו קודם, הסתכלות כללית על הבן אדם, להגיד לו, אוקיי, זה הדברים שאתה צריך לעשות. כדי להקטין את הסבירות להיווצרות של קריש דם, ולפעמים גם לתת תרופות אם צריך כדי למנוע קרישי דם. ב-30 שניות, איזה מחקר היום הכי גדול שמבוצע בבית חולים קרמל? אז אחד המחקרים, אנחנו שותפים להרבה מאוד מחקרים, יש לנו מעל 30 מחקרים בבית חולים קרמל, במכון ההמטולוגי. אחד הדברים שבאמת היום אנחנו בודקים, דיברנו על התרופות ועל המטופל. אם בעבר מטופל היה צריך לקבל טיפול דרך הוורית שנמשך 4, 5, 6 שעות, אז היום הרבה מאוד תרופות נבדקות כאפשרות להזריק אותם תת-אורית, אז הוא מגיע, מקבל זריקה, נשאר רבע שעה במכון, בודקים לו לחץ דם, דופק והוא הולך הביתה. זה שיפור אדיר באיכות החיים של המטופלים, וזה חלק מהדברים שאנחנו בודקים היום. טוב, אז קודם כל אני רוצה כבר להכין אותך שבפעם הבאה תבוא לפה עוד פעם, כשאני בטוח שיש לנו עוד הרבה דברים לדבר עליהם. דבר שני, תודה רבה לגיא המודעי וטום וקנין שנמצאים מאחורי הזגוגית, מגיע לך גם מזל טוב, יש לך היום יום הולדת. תודה רבה. אז ממני והם כל המטופלים שלך, שאני בטוח שהם שבעי רצון מהשירות שלך ומהאדיבות שלך ומהנועם שלך, שלך מזל טוב ועד 120 ורק בריאות, מה שנקרא דוקטור. תודה רבה. מיד אחרינו כאן זירה חופשית, אל תלכו לשום מקום. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם.